זה שלושה סטיקים שאנחנו תמיד תולים, ואהבתי ערכה כמוך, מאוד סימבולי. נראה שהמדבקות הללו והמסרים המכילים שלהן בשלל צבעי הקשת מכיסים תושבים מסוימים ביהודה ושומרון. כל פעם שאנחנו בשילה מורידים לנו את הסטיקרים. משה ורן ארגמן, בני זוג דתיים המתגוררים באריאל, מבקרים לא אחת בסופי השבוע אצל המשפחה של משה ביישוב שילה שבבנימין. הייתה שבת חורפית, אז די רוב השבת היינו בבית, ירד גשם, והיה ממש נעים וכיף בחיק המשפחה. לצערם, הם כבר התרגלו שפעם אחר פעם הסטיקרים הצבעוניים שלהם נתלשים בידי מי מבני היישוב. בכל שבת אנחנו מסיימים את השבת כשהסטיקרים לא על הרכב, ואנחנו מחדשים אותם אחרי השבת בשילה. אלא שבסוף השבוע החולף, רמת האלימות קפצה מדרגה. יצאנו לסעודה שלישית אצל אחותי, שגם גרה ביישוב. ובעצם בדרך אליה נתקלנו ברכב. ברגע הראשון באמת אנחנו קולטים שהסטיקרים הוסרו ואנחנו כבר רגילים לזה, אבל פעם ראשונה שבאמת ראינו שגם הוציאו את הטסות מהגלגלים וגם הוציאו את האוויר מאחד הגלגלים. ברגע הראשון זה מאוד מאיים, זה נורא מפחיד, תחושה של חוסר ביטחון. המקרה של משה וערן זכה לתהודה ברשתות החברתיות עם צאת השבת, כשגיסו של משה העלה ציוץ בנושא. התגובות נעו בין תמיכה בזוג הגאה, לבין טענות כי כניסתם ליישוב עם המדבקות מהווה פרובוקציה ואצבע בעין של התושבים. אנחנו מכירים את התגובות האלה. בעצם המטרה שלנו, כשאנחנו שמים את הסטיקרים, זה להנחיח את המציאות הזו של להט"בים דתיים, שלא יחביאו אותנו, שיתנו לנו חלק. ומקום בקהילה הדתית. להט"בים יש בכל אוכלוסייה, גם באוכלוסייה הדתית. אנחנו כל הזמן קוראים להתחיל להכיל, להתחיל לקבל. מבחינה הלכתית אין שום דבר שהוא נוגד את הקהילה הלהט"בית הדתית. יש רק איסור אחד, כל השאר אין איסור להקים משפחה, אין איסור להיות בזוגיות, אין איסור להקים תא משפחתי. ועל זה אנחנו כל הזמן מתעקשים ומגדילים את השיח בנושא. המסר של משה וערן ברור. לא נסתיר את הזוגיות שלנו, בטח לא ביהודה ושומרון, קום מחצבתנו, נוף ילדותנו. המסר שלנו גם לאותם אנשים, גם לתושבי שילה באופן כללי, שאנחנו פה בשביל לדבר. באמת יהיה הרבה פחות בעלה והרבה פחות פחד מאיתנו, ויהיה אפשר באמת להבין שאנחנו דתיים כמוכם, כמו כולם. שיתחילו לדבר איתנו, לא עלינו.